פרשת חיי שרה. פרשתנו כותבת התורה שהקדוש ברוך הוא מברך את אברהם אבינו, והשם ברך את אברהם בכל. מה זו הברכה? מחלוקתם של רבי מאיר ורבי יהודה, כמובן מסכת בבא בתרא. לרבי מאיר הברכה היא שלא היו לו בנות. אדם כל הזמן דואג לביתו לפני החתונה, אחרי החתונה, אין את הדאגה הזו. לרבי יהודה הברכה היא אדרבה, שהייתה לו בת ובכל שמה. בכל, נניח שכרבי יהודה שהייתה לו בת, ממי נולדה? משרה, מהגר. שימו לב, זה תלוי בשני תירוצים בתוספות מסכת בבא בתרא דף קמ"א. תוספות שם שואל שאלה, למה אברהם אבינו מחפש ליצחק אישה במקומות שונים? הרי בני נוח, אף על פי שישראל היו, אבל לפני מתן תורה דינם כבני נוח, היה מותר ליצחק לשאת את בכל. עונים תוספות שני תירוצים, תירוץ ראשון, הילדה הזו הייתה קטנה מאוד מיצחק אבינו. נכון שעל פי המדרשים גם רבקה הייתה קטנה, אבל כנראה הייתה קטנה ולא היה מתאים. או יכול להיות שהיא גם נולדה לאחר מכן, לאחר שיצחק התחתן. במילא כיוון שהפערים גדולים, לא היה שייך. אבל לפי התירוץ הזה, בכל נולדה משרה. התירוץ השני אומר תוספות, בכל נולדה בכלל מהגר. ודאי שלא היה מסיא אותה עם הגר. אבל הנה לנו מחלוקת בין התירוצים של התוספות, ממי נולדה בכל. מזה אנחנו ניגרר לעניין נוסף. כידוע, משנה סוף מסכת קידושין, שאברהם אבינו קיים את כל מצוות התורה כולה עוד לפני שניתנה התורה. אבל רגע, היכן מצאנו שאברהם קיים פדיון לבנו יצחק, בנו הבכור? הרי משרה לפחות זה הבכור. אז בואו נביא שלושה תירוצים. תירוץ ראשון מובא שזה מעשה ניסים. כתוב שלשרה לא היה בית ולד, לא היה לה רחם. כל מה שאחר כך ילדה זה מעשה ניסים, ממעשה ניסים לא נאמר פדיון הבן. תירוץ שני, מכיוון שכל יסודו של פדיון הבן זה מצווה שנתקנה לאחר יציאת מצרים, בעניין הבכורות גם כן נתקן הדבר הזה, אז עוד לא קיימה התקנה, עוד לא חלה המצווה. הדבר השלישי והמעניין, גמרא נדרים ל"ב. הגמרא אומרת ששם, בנו של נוח, הקדים את כבודו של אברהם לכבודו של השם, ונתלה הבכורה משם, והוא עברה למי? לאברהם אבינו, משהו שאברהם בכור, שאברהם כהן. אם אברהם כהן, אז כהנים פטורים ממצוות פדיון הבן, תירוץ נפלא. שבת שלום.